קו החיים שלום, מדבר חיים. תקשיב, יש כאן שניים סינים עם בלוג גדול והם זורקים אותו פה מלמעלה. קו החיים שלום, מדברת קו. את לא מבינה, המנוף הזה מרים איתן מעל גן ילדים. שלחתי תמונה באתר. מדריך שלנו בדרך אליך. שלום, אני שלום, וזה המוקד הלאומי קו החיים. רצינו להודות לכם על אלפי פניות מצילות חיים. ולהזכיר לכם שאנחנו כאן בשבילכם לדיווחים על מפגעים באתרי בנייה. בטלפון, בוואטסאפ או באתר. ואפשר גם באנונימיות. ביחד נדווח. המוסל, בטוח בשבילך.